לגבי הישראלים שנמצאים באמריקה, שחס ושלום יש המון התבוללות שם, ודבר גדול מאוד שיהיה פה דבר הזה, שרבונים ישתתפו בזה, תחת הנובל, תחת הרושוס של הגויין אבשלום המסקי שליטה, וזה יהיה סייעתא דשמיא, הסול גדולה, וריבוי כבוד שמיים, והקדוש ברוך הוא יעזור לזה, שיהיה הרבה סייעתא דשמיא בזה, באמת להציל הרבה נפשות, וקידוש שם שמיים. ברוכים הבאים בשם השם לוועידה של ארגון מקושרים. מקושרים זה שלמרות שאנחנו במערב אמריקה, בארצות הברית, רחוקים מהבית, בארץ ישראל, במדינת ישראל, אבל הקשר חזק ואמיץ. אנחנו לא יכולים, לא רוצים בשום אופן שהקשר שלנו עם ארץ ישראל, עם תורת ישראל, עם עם ישראל, עם אלוקי ישראל, שיחלש חס ושלום. והרבנים של ארגון מקושרים, והתומכים בארגון מקושרים, הם מבטיחים שלמרות שכל כך אלפי יוצאי ארץ ישראל גרים בכל מדינות אמריקה, אבל הקשר נשאר, החיבור נשאר. ואנחנו צריכים לזכור מי אנחנו. תוך אמוני עם סגולה, אנחנו רואים את זה בחודשיים, בארבע חודשים האחרונים, יש כולם התחילו, כל הגויים כמל מדלי, כולם גרים, כולם חיים עם שקר, כולם חיים עם בלי אמת. פותחים אותנו על לא עוול בכפנו, הורגים אותנו, שוחטים אותנו. ואנחנו לפעמים טועים מה זה ועל מה זה. אבל האמת הוא שהפרשה שנקרא מחר בשבת, פרשת יתרו, כתוב שם שהקדוש ברוך הוא אמר לנו בשעה שנתן לנו את התורה, והייתם לי סגולה מכל העמים. ורש"י הקדוש אומר, סגולה זה אוצר חביב. אנחנו אוצרו החביב של הקדוש ברוך הוא. אנחנו גאים עם זה. בעבודה הנהדרת של הרבנים והתומכים שמחזקים את הקשר ומחזקים אצלנו את התודעה הזאת שאנחנו עם סגולה. אנחנו סגולה מכל העמים. זו עבודה נהדרת. ורציתי להוסיף את ברכותיי להצלחת הוועידה, להצלחת עבודת הארגון, ושכולנו יש שלום בחילך, שלווה באלמנותייך, למען אחי ורעי אדברה השלום בך, למען בית אלוקינו אבקשה טוב לך. שבת שלום.